במציאות בהיקף הפשע רחב, ואמצעי התקשורת מדווחים ללא הרף על העבריינות שמתפשטת. צריך שנייה לעצור ולחשוב. אפשר לצאת מזה? אני מספיק חזק כדי לשלוט בעצמי? אני יכול לחולל את השינוי? אל תחשוב, לא הכל שחור, יכול להיות טוב. אז בגיל 13 קיבלתי גלשן מתנה לבר מצווה, ושם באמת התחילה האהבה הזאת לים. ומאז עד היום אני ככה מקפיד כמה שיותר ללכת לים ולגלוש, וזה גם מקום מרגיע. כל הרגרסיות, כל העצבים, כל מה שלא רצוי בגוף, אז אפשר לפרוק את זה בים. זה המקום היחיד שעושה לי טוב בעצם על הלב, ועושה לי נחת ושקט, והכל סבבה לי שם. אל תדאג כמה אתה... גיל 12-13, כן, משהו כזה, אז כבר הייתי שטותניק לא קטן. פעם אחת, זה היה עובד במקדונלדס ביום שבת, יש עובדים ערבים בדרך כלל. אנחנו לא היינו מוכנים לקבל את זה. שעובדים ערבים יעבדו במקדונלדס, אצלנו, בקולג, בשכונה, בשכונה שלנו. אז החלטנו שאנחנו הולכים ועושים קסח שם. אז הלכנו ושברנו את כל השמשות, ונתנו מכות לעובדים. אז תוך כמה דקות כבר הייתה שם משטרה והיינו עם אזיקים בניידת. What I know today. I would hold you in my arms. I would take the pain away. Thank you for all you've done. בשלב יותר מאוחר שמתבגרים ומתחילים להבין שהים הוא נקודת מוצא להכל. כאילו, לא משנה מה הים והגלישה, כן? לא משנה מה אני עושה בים, אם זה לגלוש, או אם זה לחתור עם קייקים, או אם זה לצלול, או כל דבר אחר, זה מרגיע את הנפש, וזה מוציא את כל הלכלוך, נקרא לזה במרכאות, שיש בגוף. זה מחיה מחדש את הבן אדם. פתחו פה כאן בחוף פולג את המועדון גלישה. נורא רציתי לעבוד בו, לא בהכרח בתור מדריך, לעבוד בו. כל דבר שיהיה. והתחלתי לעבוד שם, הייתי מתקן גלשנים בהתחלה, והייתי עושה כל מיני עבודות מזדמנות כאלה. ולאט לאט גם התחלתי פתאום לעשות שיעור פה, שיעור שם, וזה הלך ממש טוב. והילדים נורא אהבו אותי. וככה זה התחיל, לפי דעתי בגיל 17 זה כבר הייתי מדריך גלישה, הייתי כבר מדריך גלישה לגמרי במועדון, ואני חושב שעברו לי לפחות 2,000-3,000 ילדים בין הידיים, משהו כזה. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. It's always better when we're together. Yeah, we'll look at them stars and we're together. רועי הוא מדריך מקצועי ברמות אחרות. יש בו המון אהבה, הוא העביר אלפי חניכים תחת גלשנו. בעצם יש בו את הערך המוסף שצריך לכל מדריך, שהוא בן אדם עם קריזמה וגולש טוב, ואוהב את מה שהוא עושה. ברגע שאתה אוהב את מה שאתה עושה, אז אתה מתחבר אל זה אחרת. כשאני הכרתי אותו היה גיל ההתבגרות, מלא בכל הבלגנים שגיל כזה טומן בחובו. ובעצם הים והגלישה היא מקום מפלט, בטח לאנשים כמו רועי. בכלל, שינה אותו משמעותית. הגלישה היא דרך חיים, היא הרבה יותר מספורט, הרבה יותר מתחביב. היא סובבת אותנו בכל מה שאנחנו עושים, מהווה חלק בלתי נפרד בחיים, מסדרת מחדש את סדר העדיפויות. יום בהיר שמש שומננים, אני וכל החבר'ה לים נוסעים. לקחנו את האוטו, הבנות נשם, כשלחוף נגיע נוציא את הגשם. מה
בהיכרות שלי הוא היה מצחיק, מאוד נחמד, הוא עזר לי ולאחרים בקבוצה, וכאילו הייתי רוצה שנגיד הוא יהיה מורה שלי בבית ספר, אבל גם אם כי הוא סבלני, הוא יודע להיות עם ילדים, והוא מאוד אוהב ילדים, כיף לו עם ילדים. אני ממש שמח שיצא לי להכיר את בלו, כי הוא חבר טוב, הוא מאוד נחמד, וגם אחרי הקייטנה אנחנו עדיין בקשר ועדיין כיף לי איתו. הגיע עמותת תלם ולקח אותה מדריך אחר, שם דן, חבר טוב שלי. הוא לא הצליח להסתדר עם הילדים כל כך, הם היו נורא בעייתיים, ילדים שבאים ממשפחות הרוסות. אז אני אמרתי לרן, הבעל הבית של המועדון גלישה, אמרתי לו, תשמע, תן לי פעם אחת לנסות איתם, נראה מה אני אצליח לעשות, אולי אני אצליח כן להתחבר אליהם. התחלתי להדריך אותם והייתה לי הצלחה מאוד מאוד גדולה איתם, וקיבלתי תעודת הצטיינות מראש העיר ומנכ"ל העמותה ומחברת כימיפל, זו החברה שכאילו תורמת את הכסף בשביל העמותה הזו, בשביל כל מה שהם עושים ביחד. וככה זה עבד בצורה מאוד טובה ונורא אהבו אותי, ואני בקשר איתם כבר, עם חלקם עד היום אפילו. הם היו עושים בעצם מה שאני הייתי עושה, מוצאים את כל הרגרסיות וכל העצבים, היו יוצאים במים ויוצאים מהמים סחוטים לגמרי ומאושרים, עם חיוך על הפנים. אני רואה אותם הרבה בגלישה כשאני גולש במקומות אחרים ולא בפולג, ולפעמים בפייסבוק קצת מדבר איתם איך הולך בלימודים וחלקם שבצבא. עשיתי להם שינוי די טוב בחיים, במקום ככה ללכת ולגנוב ולשתות ולהרוס ולעשות דברים לא לעניין. זה רובם במקום אחר היום בחיים, מקום של עבודה ונותנים כבוד לאנשים אחרים ולהורים שלהם. זו ההצלחה שלי בעצם. Give me a second, I need to get my story straight. My friends are in the bathroom getting higher than the Empire State. My lover, she's waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses asking about a scar. And I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget, but between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back.